פרק י"ד. בשנת שתיים ליואש בן יואחז מלך ישראל, מלך אמציהו בן יואש מלך יהודה, בן 25 שנה היה ומולכו, ועשרים ותשע שנה מלך בירושלים, ושם אמו יהועדן מן ירושלים. ויעש הישר בעיני אדוני, רק לא כדוד אביו, ככל אשר עשה יואש אביו עשה. רק הבמות לא סרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. ויהי כאשר חזקה הממלכה בידו, וייך את עבדיו המכים את המלך אביו, ואת בני המכים לא המית, ככתוב בספר תורת משה, אשר ציווה אדוני לאמור, לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות, כי אם איש בחטאו יומת. הוא היכה את אדום בגי מלח 10,000, ותפס את הסלע במלחמה, ויקרא את שמה יוקתאל עד היום הזה. אז שלח אמציה מלאכים אל יהואש בן יהואחז בן יהו מלך ישראל לאמור, לך נתראה פנים. וישלח יהואש מלך ישראל אל אמציהו מלך יהודה לאמור, החוח אשר בלבנון שלח אל הארז אשר בלבנון לאמור, תנע את ביתך לבני לאישה, ותעבור חיית השדה אשר בלבנון, ותרמוס את החוח. הכה הכית את אדום, ונשאך לבך, הכבד ושב בביתך, ולמה תתגרה ברעה, ונפלת אתה ויהודה עמך? ולא שמע אמציהו, ויעל יהואש מלך ישראל, ויתראו פנים, הוא ואמציהו מלך יהודה, בבית שמש אשר ליהודה. וינגף יהודה לפני ישראל, וינוסו איש לאוהליו. ואת אמציהו מלך יהודה, בן יואש בן אחזיהו, תפס יהואש מלך ישראל בבית שמש. ויבוא ירושלים, ויפרוץ בחומת ירושלים בשער אפרים עד שער הפינה 400 אמה. ולקח את כל הזהב והכסף ואת כל הכלים הנמצאים בית אדוני ובאוצרות בית המלך ואת בני התערובות וישוב שומרונה. ויתר דברי יהואש אשר עשה וגבורתו, ואשר נלחם עם אמציהו מלך יהודה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב יהואש עם אבותיו, ויקבר בשומרון עם מלכי ישראל, וימלוך ירבעם בנו תחתיו. ויחי אמציהו בן יואש מלך יהודה אחרי מות יהואש בן יהואחז מלך ישראל 15 שנה. ויתר דברי אמציהו הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. ויקשרו עליו קשר בירושלים, וינוס לחישה, וישלחו אחריו לחישה, וימיתוהו שם. ויישאו אותו על הסוסים, ויקבר בירושלים עם אבותיו בעיר דוד. ויקחו כל עם יהודה את עזריה, והוא בן 16 שנה, וימליכו אותו תחת אביו אמציהו. הוא בנה את אילת, וישיבה ליהודה, אחרי שכב המלך עם אבותיו. בשנת 15 שנה לאמציהו בן יואש מלך יהודה,
מלך ירבעם בן יואש מלך ישראל בשומרון 41 שנה. ויעש הרע בעיני אדוני, לא שר מכל חטות ירבעם בן נבט אשר החטא את ישראל. הוא השיב את גבול ישראל מלבו חמת עד ים הערבה, כי דבר אדוני אלוהי ישראל אשר דיבר ביד עבדו יונה בן אמיתי הנביא אשר מגת החפר. כי ראה אדוני את עוני ישראל מורה מאוד, ואפס עצור ואפס עזוב, ואין עוזר לישראל. ולא דיבר אדוני למחות את שם ישראל מתחת השמיים, ויושעם ביד ירבעם בן יואש. ויתר דברי ירבעם וכל אשר עשה וגבורתו אשר נלחם, ואשר השיב את דמשק ואת חמת ליהודה בישראל, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב ירבעם עם אבותיו, עם מלכי ישראל, וימלוך זכריה בנו תחתיו.